אוקיי, אז אנחנו הולכים להיכנס לנושא שנקרא לינק. לינק פירושו Language Integrated Query, כלומר שפת שאילתות מובנית. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו הולכים לבצע שאילתות, אבל בשפה שהיא מובנית, Integrated, בתוך שפת C-Sharp. בתוך שפת C-Sharp מ-2008 הכניסו מילים שמאפשרות לנו לעשות שאילתות, על כל מיני דברים. אנחנו ראינו עד היום שאנחנו יכולים לבצע מסד נתונים, ואז מ-C-Sharp לבצע שאילתת SQL, לשלוח אותה למסד הנתונים. מסד הנתונים מכיל בתוכו מנוע שמסוגל לפרש את שאילתת ה-SQL, לדעת מה אנחנו רוצים ממנו, האם אנחנו רוצים להוסיף מידע, לעדכן, למחוק או להחזיר נתונים, ולפיכך לבצע את השאילתה, או לעדכן, להוסיף, למחוק, או שהוא מחזיר לנו נתונים לאפליקציה. המנוע שהשתמשנו איתו עד היום זה מנוע SQL שנמצא בתוך מסד הנתונים. לינק זה בעצם מעין אפשרות לבצע שאילתה אבל בצד של C-Sharp, בלי קשר למסד נתונים. מה אנחנו יכולים לעשות עם לינק? ללינק יש מספר אפשרויות עבודה. ראשית, קיים דבר שנקרא Link to Object. Link to Object מאפשר לי לקחת איזשהו קולקשן מקומי שקיים אצלי בתוכנה. נניח אוסף של עובדים, אוסף של לקוחות, או אפילו סתם אוסף של אינטג'רים, לקחת את האובייקט אוסף הזה שמכיל מספר פריטים, ולבצע עליו מקומית שאילתה בתוך C-Sharp, בלי לגשת לשום מסד נתונים, כי גם במקרה הזה אין לי מסד נתונים, יש לי רק קולקשן. ואז אני יכול לעשות שאילתות כאילו שהקולקשן הזה הוא מסד נתונים. אפשרות נוספת זה Link to SQL. Link to SQL מאפשר לבצע שאילתות על אובייקטים שחוזרים ממסד הנתונים SQL Server בלבד. Link to SQL לא מסוגל לבצע שום דבר על מסד הנתונים אחרים. SQL Server זה מסד נתונים של מייקרוסופט, ולכן הם בנו עבורו אפשרות לבצע פעולות ושאילתות גם כן מקומית בצד של האפליקציה שלנו. זאת אומרת שאנחנו יכולים להביא לאפליקציה שלנו אובייקטים שהם מתארים קולקשנים ממסד הנתונים, ולעבוד מקומית על הקולקשנים הללו. Link to SQL זה עוד אופציה שאפשר לבצע בעזרת לינק, שבה יש לי קובץ XML. קובץ XML זה בעצם קובץ שמחזיק לי נתונים בעזרת מידע טקסטואלי, והנתונים נמצאים בקובץ הטקסטואלי הזה בעזרת תגיות. התפקיד של הקובץ הזה זה להחזיק מידע. אני מסוגל לבצע לינק על הנתונים האלה, כלומר פעילויות של שאילתות על קובץ ה-XML, על ידי זה שאני טוען אותו לזיכרון בצד של התוכנה, ועובד עליו. דבר נוסף שיש לנו זה Link to Dataset. אני יכול להביא ממסד הנתונים Dataset, שכמובן Dataset מחזיק לי מספר טבלאות כפי שראינו ב-idea.net, ולבצע שאילתות מקומית על ה-Dataset בעזרת Link. והדבר הנוסף שיש לנו זה Link to Entities. Link to Entities, או בשם אחר Entity Framework, זה בעצם אפשרות דומה מאוד ל-Link to SQL, אבל Link to Entities היא מכילה אופציה גם לגשת למסדי נתונים אחרים, כמו רק לדוגמה, או כל מיני מסדי נתונים אחרים שתומכים בזה. ואז אנחנו יכולים גם כאן לבצע שאילתות על אובייקטים שחוזרים ממסד הנתונים, זה בעצם מעין הרחבה ל-Link to SQL, והיא מכילה עוד כל מיני אופציות נוספות. אז אנחנו עכשיו הולכים לראות כל אחת מהשיטות האלה, בכדי שתהיה לנו את היכולת לבצע שאילתות גם על דברים שהם לא רק מסד נתונים. אנחנו הולכים להתחיל מ-Link to Object. בואו נניח שיש לנו אוסף מסוים של אובייקטים, בואו ניקח את האוסף הכי פשוט, אוסף של אינטג'רים. יש לי מערך חד-ממדי שמחזיק לי כל מיני מספרים, ואני רוצה לבצע פעולות על המערך הזה. בשביל לבדוק את זה, אנחנו קודם כל צריכים ללמוד את התחביר של לינק ואת הפונקציונליות השונה שקיימת בו, ולכן הדבר הכי נוח לבצע זה לפתוח פרויקט מטיפוס Console Application. אז בואו נפתח פרויקט Console Application. פרויקט Console Application מכיל לי את האופציה לבצע קוד ורק לבדוק אותו בחלון דוס שחור שנפתח לי. אז בואו נפתח את הפרויקט הזה. אם אני כרגע מדפיס משהו על המסך, יש לי את הפונקציה console.writeline, hi, אני מריץ את התוכנית, ואני רואה את ה-hi מוצג לי על חלון שחור. אין פה user interface, זה לא אתר אינטרנט, זה לא תוכנה חלונאית, ורק תוכנה שמאפשרת לי לכתוב קוד, והיא נותנת לי חלון שחור שנקרא קונסול, שמאפשר לי רק לראות את התוצאות שלי.
פרויקט כזה זה פרויקט הכי נוח לביצוע בדיקות או ללמוד תחבירים שונים, בגלל שאני לא מתעסק פה עם UI או עם אתר אינטרנט, אני רק רוצה ללמוד את התחביר של לינק. במקרה הזה אנחנו הולכים ללמוד link to object. אוקיי, אז קודם כל בואו נגדיר לנו מערך חד-ממדי, int array, ונכניס לתוכו כל מיני מספרים. יש לנו פה מספיק מספרים, בואו נוריד פה את הפסיק המיותר, נקודה פסיק, ויש לנו כרגע מערך שאני רוצה לבצע עליו שאילתה, כי אילו שהמערך הזה היה במסד נתונים. אז איך אני מבצע את זה? אז ראשית, ישנו משתנה או טיפוס נתונים שנקרא var. טיפוס נתונים שנקרא var זה טיפוס מאוד מיוחד שהתווסף ב-2008, ואני מסוגל לבצע דבר כזה. אני מכניס אליו איזשהו משתנה, ומעכשיו והלאה, מבחינת המערכת, ה-x הזה מזהה שהוא integer, כי 12 זה טיפוס int. ולכן אני רואה כאן ב-IntelliSense גם שהוא כותב לי int x. אם הייתי בא ומכניס ל-x מחרוזת כלשהי, x מבחינת המערכת עכשיו היה עובר להיות string. אז var זה מאוד מאוד נוח לעבוד איתו, מפני שאני יכול להכניס אליו כל דבר, והמערכת בעצם תדע מה טיפוס הנתונים שלו. אז אנחנו רוצים לבצע שאילתה, אז בואו נפתח משתנה שנקרא query. ולתוכו אני רק מייצג שאילתה מסוימת שאני רוצה שהיא תעבוד על המערך עצמו. אז מה התחביר של השאילתה? התחביר של השאילתה אומר דבר כזה. אני מגדיר את המילה from, וממציא שם של משתנה, ששם המשתנה הזה בעצם מתייחס לכל אחד מפריטי האוסף. אם האוסף שלי מחזיק מספרים, אז הגיוני ששם המשתנה יהיה נם, אבל אני יכול לתת לו כל שם אחר. לאחר מכן אני כותב את המילה השמורה in, ואז מאיזה אוסף אני רוצה לבצע עליו את השאילתה. האוסף שלנו הוא array. לאחר מכן אני מגדיר את תנאי החיפוש. אני רוצה למצוא את כל המספרים שגדולים מ-10. אז יש לי פה את התנאי where, ואז אני פונה לכל אחד מפריטי האוסף שמיוצג על ידי המשתנה שהמצאנו נם, ואני רוצה שהשאילתה שלי תחזיר לי אך ורק מספרים שהם גדולים מ-10. אז בואו נבדוק את זה. אני קודם כל רוצה לבצע בחירה, ואני אומר לו מה אני רוצה לבחור. ואני רוצה לבחור את כל אחד מהפריטים שעונים על הקריטריון חיפוש. עכשיו אני יכול לקחת את השאילתה שלי, ולהפוך את התוצאות לכל דבר אחר. לדוגמה, אני יכול להפוך את התוצאות לאינטג'ר. מערך אינטג'רים ליתר דיוק. עכשיו, השאילתה הזאת מייצגת לי רק חלק מהנתונים, רק נתונים שגדולים מ-10. ואני בעזרת הפונקציה to array יכול להחזיר את התוצאות למערך חד-ממדי, שנקרא לו results. והוא יחזיק לי את התוצאות שחזרו. בואו נרוץ עליו ב-for each. אני רץ int item in results, זה התוצאות שלי. ואני רוצה להציג כל אחת מהתוצאות שחזרו. אז אני אציג את אייטם בצורה כזאת. וירד שורה בסוף. בואו נריץ את זה. ועכשיו אנחנו יכולים לראות שרק התוצאות האלה חזרו, כי רק אלה מכל האוסף גדולים יותר מ-10. אני מסוגל גם לבוא ולומר דבר כזה. Order by. אני רוצה לבצע מיון. לפי המשתנה שחוזר. אוטומטית המיון יתבצע בסדר עולה. אם הייתי מבצע order by descending, לא דצימל, descending, המיון היה מתבצע בסדר יורד. אני רואה קודם כל 65, 34, 23. אז אני מסוגל גם לומר לשאילתה, אל תחזיר לי רק את המספרים, אלא תמייני אותם בסדר עולה או בסדר יורד. אז זה דבר אחד שיכלנו לעשות עם link to object. בואו נראה עוד דבר. נגדיר כאן עוד שאילתה, נקרא לה query 2, ונגדיר from num in array, שוב פעם אני מתייחס למערך המקורי שיש לי, where, בואו נגיד num מודולו 2 ו-0, מה שאמרנו פה זה כמובן אני רוצה לגלות רק את המספרים שהם זוגיים.
נמיין אותם לפי נם, ואני יכול לבחור משהו אחר. כלומר, אני יכול לבחור טיפוס נתונים אחר. לדוגמה, בואו נבחר נם שווה, ונשרשר אותו עם נם. הדבר שבחרתי כאן זה בעצם סטרינג, זה לא אינטג'ר. לכן, אם אני עכשיו אגש לקווירי 2 ואגש ל-2Array, אני בעצם יכול לראות ש-2Array כרגע לא מחזירה לי מערך של אינטים כמו מקודם, אלא מחזירה לי מערך של סטרינגים. לכן אני יכול לקבל את זה למערך של סטרינגים, נקרא לו results 2, ונרוץ ולהציג את results 2. for each, הפעם string item in results 2, תציג לי את item. בואו נבדוק, ונראה כרגע שהוא מציג לי את הערכים האלה שהם מחרוזתיים, כל הערכים הזוגיים שהיו קיימים באוסף המקורי. אוקיי, אחרי שראינו את זה, בואו נראה עוד דברים שאפשר לבצע על לינק. בואו נפתח כרגע, נשים פה איזה קו הפרדה, נפתח כרגע אובייקט אוסף אחר, ונראה שאפשר לעבוד גם על אובייקטי אוסף אחרים. בואו נפתח ליסט של אינט, נקרא לו my numbers, ונכניס לתוכו ערכים אינטג'רים אחרים. בואו נכניס כל מיני מספרים. וכעת נעשה חיפוש נוסף על הליסט הזאת. אז עכשיו אני יכול כמובן ללכת לvar query 3 ולהתחיל להכניס שאילתת לינק שמסוגלת לבצע חיפוש אחר על האוסף הזה, אין שום בעיה. אבל בואו נלמד עוד דבר שקיים לנו ב-C# 3. אני יכול לגשת ל-myNumbers ולהסתכל על פונקציה שנקראת findAll. פונקציית findAll אומרת לי, תביא לי predicate של int. קודם כל, מה זה predicate? predicate זה טיפוס נתונים שמסוגל להצביע על פונקציה, פונקציה חיצונית. מה הרעיון ב-findAll? numbers, או יותר נכון my numbers, זה אובייקט מטיפוס list של int, והיא מחזיקה לאינטג'רים. my numbers, בגלל שהוא list, list זה טיפוס שכבר בנו אותו לפני זמן רב. find all, כמובן, זה גם פונקציה שבנו לפני זמן רב כשבנו את הטיפוס הזה. אבל יש פה משהו שהוא קצת לא הגיוני. איך זה יכול להיות שfind all תחפש משהו שאני רוצה, כאשר זאת פונקציה שכבר קיימת וכבר כתבו אותה? משהו פה לא מסתדר. מה בדיוק כתבו בפונקציה שהיא תדע תמיד לחפש את מה שאני רוצה? אולי אני רוצה לחפש רק את המספרים שמתחלקים ב-7, אולי רק את אלה שמתחלקים ב-19, אולי רק את הזוגיים, אולי אלה שגדולים מ-100. איך find all יודעת מה בדיוק אני רוצה לחפש, וכך להחזיר לי, שימו לב מה היא מחזירה לי, היא מחזירה לי גם כן list של int, שמחזיק לי את התוצאות שאותם רציתי לחפש. אז למעשה find all לעולם לא יכולה לדעת מה אני מחפש, ולכן מה שהיא אומרת לי זה דבר כזה. תביא לי פונקציה שמקבלת אינטג'ר. אני ארוץ על כל האוסף בעצמי, ואני אשלח לכל אחד מהפריטים של האוסף את הפריט עצמו. אני אשלח לפונקציה שלך את הפריט עצמו מהאוסף, כל אחד מהפריטים, ואתה תגיד לי אם הפריט הזה זה הפריט שאתה מחפש כן או לא. אם כן, פשוט תחזיר לי true, ואני אוסיף אותו לאוסף שאני הולכת להחזיר. אם הפריט הזה לא מתאים לך, תחזיר לי false ואני לא אוסיף אותו. לכן מה שאנחנו צריכים לתת לפרדיקייט, או יותר נכון לפונקציה find all, זה שם של פונקציה. בוא נגיד שנקרא לפונקציה הזאתי is okay. שימו לב, אני נתתי פה רק את השם של הפונקציה, שתכף אנחנו נבנה אותה, בלי סוגריים, אני לא הולך לקרוא לפונקציה בעצמי. אני רק נותן את השם שלה, בכדי שפונקציית find all תקרא לה. פונקציית find all מחזירה לי list של int. בואו נקרא לזה results 3. עכשיו אנחנו צריכים ללכת ולבנות את פונקציית is okay.